עכשיו אנחנו עם פינת החלון האחורי, עם חוקר המוזיקה, דודי פטימר, שלום דודי. ערב טוב, אפרה. זיהיתי נכון, מן הסתם, נכון? נכון, שלום חנוך. למעשה מה ששמענו זה מאלבום הסולו הראשון של חנוך. באנגלית? כן, באנגלית. דווקא הוא הוציא את האלבום הסולו הראשון שלו באנגלית, יצא בשנת 71, הוקלט בלונדון, באנגליה. זו הייתה תקופה שבה שלום ניסה את מזלו בחול, אחרי שהוא היה בלהקה צבאית בארץ, ואחרי זה שהוא הפך למלחין בולט עם אריק איינשטיין והשלושרים וכו', הוא החליט, וואלה, אני רוצה לנסות את מזלי באמריקאי, לתפוס את החלום האמריקאי. הוא פגש את דיק ג'יימס, שהיה בעליה של חברת תקליטים DJM, והמוציא לאור של הביטלס ואלטון ג'ון. אוקיי. הוא הפיק לו את האלבום הזה, והאלבום כלל שירים מקוריים בחציו, וחציו שירים עבריים שתורגמו לאנגלית. שירים של שלום כמובן. השיר מאיה היה קודם באנגלית או קודם בעברית? לא, קודם בעברית. זה יצא בשנת 70 באלבום פלסטלינה עם אריק איינשטיין. אוקיי. אבל אני מודה שאני אוהב את הגרסה האנגלית. יש בה משהו, כן. כן, ולמשל פלסטלינה הוא הפך ל-End of the Road, אף שלום, ל-Ear and Now שנשמע עוד מעט, אל תוותרי אליי ל-Take Off My Shoes, והיה גם את Under Tropical Moonlight, שזה שיר מקורי שהיה להיט מינורי באנגליה. האלבום זכה להרבה ביקורות מפרגנות במגזינים בחול, אבל הוא לא צריך לזנק. אולי זה המבטא הישראלי, תכף תשמעי את המבטא הישראלי מאוד בולט. באבשלום. כן, באבשלום. תשמעי אותו במבטא מאוד בולט, ואולי זה פשוט, את יודעת, כל כך הרבה הוציאו אלבומים באותן תקופות, אותן שנים, אז הסיכוי להתברג, כן, הסיכוי להתברג. כן, אחרי קטן... זה הוא חזר לארץ והפך אגדה, אז... והפך לשלום חנוך שהוא זה, וזו הזדמנות גם להגיד שמחר שלום חנוך חוגג יום הולדת 70, נכון? יום הולדת עגול, ורשת ג' תחגוג לו בכל שעה. אנחנו נפתח כל שעה כאן ברשת ג' עם שיר של שלום לכבוד יום הולדת 70. מגיע לו. יופי. דודי פטימר, חוקר המוזיקה, תודה רבה. תודה, הכל טוב. In the field, gave my eyes all the green for me. While the sun at my back, I was dreaming awake, how to say it in words, how to make you just understand. Love is here, love is now.
so I'll say it again and again and again, 'cause I want to believe that I have enough time to live. אבשלום באנגלית, שלום חנוך, שחוגג מחר יום הולדת 70, וגם רשת